אז מה חברים, כאן שי, ברוכים הבאים לעוד סרטון חדש. פעם בסוף אנחנו הולכים לשחק במפה שקוראים לה Best 1v1 Map. אז חברים, זה היה לכם כמו סתם מפה, אבל זה ממש לא סתם מפה. זו מפה שיש בה דברים מיוחדים. בואו נראה מה יש בה. אוקיי, אז הנה המפה חברים, שימו לב. אתם רואים פה? יש פה מלא דברים, יש פה תיקים מכל הצ'פטרים שיש. בוא נגיד סתם, אני רוצה את התיק הזה, יש לי את התיק הזה, קולטים? יש את התיק, אבל זה לא מגניב, זה לא מגניב שיש משהו אפילו יותר מגניב. בוא נגיד סתם דוגמה, אני רוצה את זה, יש לי את זה. בוא נגיד בא לי את זה, יש לי. אתם רואים? אפשר לעשות פה גם 1v1, אתה יכול לעשות פה 1v1 עם חברים, ככה. לכם איתם, ממש מגניב. לעשות פה, לבחור עוד פיקקס. סתם דוגמה, בא לי את הפיקקס זה קצת פחות עובד, אבל בסדר. הנה יש גם כזה, שזה גם מאוד מגניב. יש גם, ובואו עכשיו נלך שנייה, שים אותה, ובואו נחזור לכאן. אז סתם דוגמה, נשים איזה פיקס, את הפיקס הזה. אתה יכול ללכת לכאן, יש את הפיקס של FNCS, וזה יש לי את זה, זה יש לי את זה, מינטי, משהו של מוטי קיי, כזה, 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 זה עם הבלי דיליי, של טראביס סקוט, נמות. זה עם החשמל, כשזה בלי חשמל, זה כזה, גם פיקס טרייל, יש גם את הסטאר וואן, כמובן, כוכב, ופיק הזה אף פעם לא ראיתי, אין לי שם אצלי, זה נדיר בכלל, פעם לא ראיתי אותו. יש גם כמובן את זה, את קולד סנאפ, יש גם את הריפר, יש את הריפר, יש את זה, יש את הוויז'ן, עובר על הוויז'ן, כן, יש גם, הנה, אלא נגד ריידר, טוב, הנה, עם התיקים, אפשר לבחור פה כל תיק, הכנפיים האלה, הנה, סתם בא לי להיות כזה, עם כנפיים. ויש פה גם זה אני אשאיר לסוף, יש פה גם ריקודים, הנה, יש פה גם כזה גרידי, כמובן שאפשר פה גם להילחם, הנה, אפשר להילחם פה, זה סוג של מפת 1v1, הכי טוב זה הפאמפ של פעם.
אני כל כך אדיטים. אני יותר משחק בקטע של יריות. ממש מגניב. אחלה מפה, נסו אותה, שחקו עם חברים. גם אין פה... אז זה זז קצת חלק. ממש אחלה מפה. קצת לאגים בוא נגיד עם הפיקקס, אתם רואים אני חוצה עם פאמפ. גם עושים. אתם רואים. צריך שיהיה לכם פיקס ספציפי מאוד כדי שזה יתאים על הכל. זה הסרטון היום, אם אהבתם תנו לייק וסאב, ועל פעם הבאה, יאללה ביי.